אוקיי חברים, אז לאור יציאת הליגנדרול החדש 2226 נעשה קצת סיכום בין ההבדלים בין כל הליגנדרולים וסדר התאמות פחות או יותר עבור מי הם מתאימים. אז ראשית היה לנו את הליגנדרול 4033. בדירוג שלו הוא הרבה יותר חזק מרד 140 ורד 150. הוא בעיקר מיועד לחבר'ה שמחפשים את המסה מעל ה-80 קילו, חבר'ה של אזור ה-90 קילו וחבר'ה שגם עשו סייקלים בעבר והפעם רוצים לחזור למשהו קצת יותר עדין. על הליגנדרול תמצאו כל מיני מחקרים שגם כאן על עכברים ועל כל מיני דברים אחרים שלא מבוססי אדם עם נטייה להשבתה של הציר או ירידה. לא כך הוא הדבר כשמדובר בליגנדרול אמיתי, כיוון שאת רוב הליגנדרולים אוהבים לזייף עם אנדרול או דיאנבול, כך שרוב מי שנפגע בציר שלו סביר להניח שלקח זיוף. שימו לב אם אתם קונים מחברת סטרואידים שפתאום הופכת לייצר גם סרמים. במקרה הפחות גרוע קיבלתם חברת ויטמינים שדחפה לכם חצי מינון ביחד עם מגנזיום, קמח אורז ואשווגנדה. כשלוקחים את הדבר האמיתי אין סיבה לחשוש, כל עוד עושים את זה בגבולות הגזרה של 20 מיליגרם ולא צריך להשתגע מעבר לזה. הליגנדרול בעצם מבחינת תופעות לוואי אצל בני אדם ברמת העיקרון יצר הרבה מאוד חומציות בקיבה, זה חומר שהוא יחסית מאוד מאוד חזק, והתופעה השנייה שלו שבמקביל לעליית מסה הוא גם מעלה יחסית בנוזלים, ולכן הוא יותר מתאים עבור השכיפים שכן מחפשים לעלות משקל ולא אכפת להם לעלות גם בנוזלים. באופציה משודרגת כבר יצא הליגנדרול 3033 שלכאורה פתר משמעותית את בעיית החומציות ואחר כך גם פתר את בעיית לקידת הנוזלים. כלומר, בליגנדרול 3033 הוא יותר חזק גם מהרד וגם מה-40, הליגנדרול הזה ספציפית דואג להעלות מסה נקייה יותר ואיכותית יותר. זה עבור אותם חבר'ה שבאמת מחפשים לעלות נקי כמה שאפשר, אבל עדיין בדירוג יותר גבוה מרד. בליגנדרול הזה נרשמה לפעמים קצת עלייה בלחץ הדם, אבל לא במשהו רציני. ואז לא מזמן, ממש באזור ה3 חודשים האחרונים, השתחרר הליג החדש 2226 שהוא הטוב ביותר מבין כולם. עדיין בדירוג שלו הוא נמוך מ-S23, אבל כשלוקחים אותו מרגישים הבדל מאוד מאוד משמעותי, גם מהליג 4 וגם מהליג 3, הוא הרבה יותר חזק ונקי. הרבה מאוד ליפטרים גם משתמשים בו, כי הם קיבלו דיווחים איכותיים על פידבק של 10-15 עלייה בכוח, לעומת סרמים אחרים שפחות מעלים. התאוששות הרבה יותר טובה, עלייה במסת שיר הרבה יותר נקייה, וגם קצת יותר וסקולריות. ככה שאין ספק שכרגע בראש טופ מצד הפזמונים, הליגנדרול 226 נחשב החזק ביותר והאיכותי ביותר, ויכול לשמש מינוף מושלם למי שיורד מסייקלים ל-TRT עדין ורוצה לשמר תוצאה, או יוצא ל-PCT ורוצה להיכנס לתוצאה איכותית ושמירה, או לסירוגין, מתחיל שימוש בטסט אננטט, ורוצה שבמהלך 4 השבועות שטסט אננטט ייפתח, יכול להשתמש בזה בזמן הזה כדי לתת בוסטר ראשוני לגוף.